ראובן, תגיד, בא לי ממש לעשות צביעה, אבל תמיד אומרים לי שזה הורס את השיער. זה באמת הורס את השיער? קודם כל, להשתמש במוצרים הכי איכותיים שיש מבחינת הצביעה, שזה אומר צבע ללא אמוניה וצבע ברמה גבוהה. לא להשתמש בחברות שהן לא מוכרות, לא להשתמש בחברות שנוצרו אתמול, בוא נגיד ככה. דבר שני, מאוד חשוב לא לחפוף את השיער יותר מדי, כי נוצר סוג של יובש כזה בשיער, ואז הצבע הרבה יותר משפיע על השיער מבחינת יובש. דבר שלישי, מאוד חשוב לא לעשות צבע כל שבוע ולא כל שבועיים, אלא לחכות באמת בין 3 שבועות לחודש מינימום, כדי קודם כל להרגיע את השיער, ובזכות השמפו, מסכה וסרום שאת משתמשת בבית, אז שהשיער יקבל את השיקום שצריך כדי לא להביא לו נזק. בסופו של דבר הצביעה לא באמת הורסת את השיער, זה באמת השאלה מה את עושה כדי לשמור על השיער שלך ועל הצבע שלך. אז לא לשכוח, שמפו, מסכה וסרום וצבע ברמה הכי גבוהה שיש.